הוא נולד בתל אביב לאבא עיתונאי ואימא סופרת. עם שחרורו מצה"ל, פנה לעיתונות, שימש ככתב ופרסם שירה גם בכתבי עת ספרותיים. הוא מילא שלל תפקידים בטלוויזיה ובעיתונות הישראלית, עד שבשנת 2012 עזב את כיסא המגיש בחדשות והצטרף לפוליטיקה. אורח עניין אישי הוא יושב ראש יש עתיד, חבר הכנסת יאיר לפיד. לפיד, שלום. שלום. טוב, יש כל מיני ככה שלבים לתוכנית הזו, אבל אנחנו נתחיל באקטואלי ברשותך. בני גנץ אתמול מודיע על הקמת ועדת בדיקה לעניין הצוללות. רפרשתי את הטוויטר, את הפייסבוק. הכי הרבה זמן לקח לך להגיב, למה? סתם, לא הייתי בלופ, הייתי, הלכתי עם לי למרכז תעסוקה של יעלי, אז לא הייתי, לקח לי זמן לענות, להגיב על זה. זה מצוין, זה לא מספיק. ועדת בדיקה, יש לה סמכויות מאוד מוגבלות, מי יכולה להזמין? זה טוב כי זה מאפשר להתחיל את התהליך שצריכה להתחיל מזמן. זה לא כמו ועדת חקירה ממלכתית שלה יש סמכויות. בסוף, ראש הממשלה צריך לענות לנו על סדרה של שאלות, שוועדת הבדיקה הזאת, אני לא בטוח שתוכל לענות. למה הוא נתן אישור לגרמנים למכור צוללות למצרים? מתי נולד העניין הזה של 9 צוללות ואיך הוא נפל? מה פתאום הוא רצה למנות את אבריאל בר יוסף, שהוא חשוד מרכזי בפרשה לראש המלל, סדרה של שאלות חמורות, גדולות, ובעיקר איך קורה שדוד שמרון, האיש הכי קרוב אליו, את יודעת, כשניהלנו מסע ומתן קואליציוני ב-2013, שמרון דיבר בשמו בלי להרים לו טלפון. איך האיש הכי קרוב אליו מייצג בו זמנית אותו מול משרד הביטחון ברכש, ואף אחד לא יודע שהוא מקבל כסף מטיסנקרופ מהחברה שמייצרת את הצוללות. כל השאלות האלה, אם נתחיל לקבל תשובות זה טוב, אני לא בטוח שוועדת בדיקה זה מספיק. אז איך אתה מסביר את הצעד הזה של גנץ, שהוא גם מאוחר מדי, גם, אתה יודע, מעט מדי, וגם, אתה יודע, אולי הססני מדי? אני חושב שהסברת את זה לא רע. מעט מדי, מאוחר מדי והססני מדי. זה קצת... זו הדרך שבה מתנהלים שם הדברים, וזה חבל. אבל אתה מצליח להבין למה? לא. הרי בסופו של דבר אנחנו בזמן פציעות, כולם מבינים שאנחנו בקמפיין בחירות, זה איש שאתה מכיר אותו מאוד מאוד טוב. למה הוא לא הלך פה על כל הקופה? אין לי מושג. אין לי מושג, תראי, אין לי מושג שלי מתחיל הרבה קודם. אין לי מושג למה הוא נכנס לממשלה הזו. בעיקר אין לי מושג עכשיו למה הוא נשאר בממשלה הזאת, שבה הוא עובר השפלה אחרי השפלה. היום פורסם בבוקר שנתניהו נוסע לסעודיה, עם מזכיר המדינה האמריקאי וראש המוסד. זאת אומרת, אני יודע, הערכה זהירה, 150-200 איש יודעים מזה, אבל לשר הביטחון שלו ולשר החוץ שלו הוא לא מגלה, כי שוב, כמו באיחוד האמירויות, הוא כנראה נהנה להשפיל אותם. לא יודע למה הם נשארים שם. אתה יודע, אבל היית איתו, ישבת איתו המון שעות, אתה מכיר אותו בטוח יותר טוב ממני ומהרבה אנשים אחרים במערכת הפוליטית. אתה יכול להגיד מה למדת על הבן אדם הזה שאנחנו לא יודעים עליו, לא מכירים? קודם כל, אני כנראה לא מכיר אותו מספיק טוב, או לא קראתי אותו מספיק נכון. מפני שאם הייתי קורא אותו נכון, לא, והייתי חושב שהוא ייכנס לממשלה של נתניהו, לא הייתי הולך איתו את כל הדרך שהלכתי איתו. זה מנוגד לכל מה שהוא הבטיח, זה מנוגד לכל מה שאנחנו הבטחנו. אז אני אומר שוב, כל מה שיש לי להגיד עליו, אני צריך להגיד באיזו הסתייגות, שכנראה לא קראתי אותו נכון. יש שם משהו שהוא בחוסר יכולת להחליט ובקריסה תחת לחץ כל פעם. כל פעם שמגיע איזה רגע שבו אתה נבחן בעמידה בלחצים. ובסוף בתפקידים האלה, ברמות האלה, המבחן הגדול, לפני כל דבר אחר זה עמידה בלחצים. כל מה שצריך לעמוד בלחצים, הוא לא עומד בהם. למה? צריכה לשאול אותו. טוב, כחול לבן זה כנראה הסיפור הכי גדול של התקופה האחרונה, גם בגלל האלטרנטיבה שניסיתם לייצר, אז בוא רגע... שייצרנו. ייצרתם, אבל זה ככה לא צלח עד הסוף. בוא נתעכב רגע על הנקודה הזו, נראה קטע ביחד ונמשיך. אני מבקש גם להודות לשותפיי להנהגת כחול לבן. ליאיר, שאני גאה לקרוא לו חברי, שאני גאה לקרוא לו חברי, מפני שהוא לא רק שותף פוליטי, אלא גם חבר. כן, נצוב, לא? אמר שהוא גאה לקרוא לך חברי, זה כבר לא? אתם כבר לא חברים? לא. תראה, אני לא מכיר אותו המון זמן, אנחנו מכירים פחות משנתיים. היו לכם המון שעות ביחד. היו לנו המון שעות ביחד. גם אנשים, רוחות משותפות, דברים שאתה יודע. כן, והאמנתי לו. חוצים של את הפוליטיקה. האמנתי לו. את יודעת ש...
שאלתי את עצמי את זה אחרי זה בלי... זה, זה בסוג הדברים שאתה מריץ בלופ בראש. איך קרה שהאמנתי... אני לא איש תמים, אני מספיק שנים בפוליטיקה, לפני זה היית, את אומרת, בפתיח שלך 31 שנה בתקשורת, שכל מיני תכונות טובות ורעות, תמימות לא נמנית עליהן, ושאלתי את עצמי את זה המון, המון זמן. איך קרה שהאמנתי להצהרות האלה, לאמירה... בעיקר לאמירה שאנחנו מקימים את המיזם הפוליטי הכי גדול שעשו פה מזה, אני יודע, 20 או 30 שנה, להוציא את יש עתיד, שאני גאה בה מאוד, ושמבוסס על הרעיון שבאים להחליף שלטון. שבאים ואומרים, לא אהבתי את זה שאומרים רק לא ביבי, רק לא ביבי כמנטרה, אבל בסוף זה לא ביבי האדם, אלא כל התרבות השלטונית הזאת, כל השנאה ככלי פוליטי, להחליף את כל הדבר הזה, ואז הוא מסתובב ואומר, טוב, אתה כבר לא חבר שלי, אומר לבוגי, אתה כבר לא חבר שלי, ואני הולך ונכנס תחתיו, בניגוד לכל מה שהבטחתי. אבל אם אני מנסה להקשות כאן ולהגיד לך, שים רגע את האצבע על איפה הנקודה שלך... לא יכולה להקשות עליי יותר מה שאני מקשה על עצמי בדבר. אבל אני רוצה בכל זאת לשאול אותך, איפה האחריות שלך, אם יש כזו, או אם הגעת אליה, אתה יודע, בתוך לופ המחשבות, לדבר הזה שהתפרק? כי כשאתה שואל את גנץ, הוא תמיד מבקש לדייק, והוא מקפיד ומדקדק פה על הדבר הזה, שגם לך יש אחריות, או יותר נכון, אתה זה שפירקת את כחול לבן. אני לא יודע אפילו איך זה יכול לעמוד במבחן ההיגיון. אז אמירת האמת, כשבסוף הייתה פה מפלגה שהלכה לבוחר ואמרה לו, אנחנו המפלגה שבאה להחליף שלטון במדינת ישראל, שבאה להוציא את נתניהו מתוך המשרד בבלפור, ואז הוא לקח את הקולות האלה, או חצי מהקולות האלה, והשתמש בהם בשביל, והוא משתמש בהם עד היום, בשביל להשאיר את נתניהו, ראש ממשלת ישראל, לקדנציה נוספת. בסוף, זה לא, את יודעת מה, זה אפילו לא הבטחה לי, זה הבטחה ליותר ממיליון בוחרים שהופרה. מי שמפר את ההבטחות שלו יתכבד ויעמוד בזה ציבורית, בזה שהוא מפר את ההבטחות שלו. אתם עדיין יכולים לשתף פעולה בעתיד. אני יודעת שאתה לא תרוץ תחתיו שוב, אבל אם הוא ירוץ תחתיך, זה דבר שיכול לעבוד, מבחינת הכימיה, מבחינת אמון בין אנשים. תראה, אני מזמן הבנתי שלא כל השותפויות הפוליטיות צריכות להיות מבוססות על חברות ועל כימיה. לא בכל המקומות יש. אבל אצלך עד היום זה כן עבד ככה. רוב האנשים שהבאת היו איתך בכימיה, תכף נדבר על מה שהשתבש גם אחרי. נכון. התשובה היא כן. התשובה היא שברור לגמרי שאנחנו היום המפלגה הגדולה בגוש, ושאם עושים חיבור, יצטרך להיות תחתנו. אני, שוב, יש לי משפחה ויש לי חברים טובים, ואני לא מחפש עוד לא משפחה ולא חברים טובים, אבל אני מוכן לעשות כל חיבור פוליטי שמביא שינוי אמיתי ומחליף את השלטון במדינת ישראל, כי זו המשימה מספר אחת. אנחנו הופכים לאט לאט להיות חברה שמפרקת את עצמה מבפנים. ואם אנחנו לא נביא, לא נחליף שלטון, זה יחמיר ויחמיר ויחמיר. ולפיכך, כן, אני אלך על כל חיבור פוליטי שיכול להביא שינוי. ניסית לבדוק, אגב, מה קורה בסקרים כשאתה עומד בראש והוא רץ תחתיך? אני לא צריך. אני הייתי היינו שנינו ביחד על הפתק ועשינו 35 מנדטים. אני יודע מה יקרה. אבל אתה יודע, הטענה היא שזה קרה בגלל שהוא היה במקום הראשון, הוא היה הפרזנטור. אז הוא לא היה במקום הראשון. אז אני מדבר, הכי הרבה מנדטים, הכי פחות מנדטים, אגב, היה כשהוא היה לבד במקום הראשון. כששנינו היינו ביחד על הפתק, אז עשינו באמת הרבה מנדטים. גם היום ביחד, יש עתיד וכחול לבן, עושים 30 מנדטים, אנחנו 20 ו-10. אז בוא נדבר רגע על מה שקורה בכל זאת, להוציא רגע את בני גנץ באופן אישי מהעניין הזה, על מה שקורה במרכז שמאל. בסופו של דבר מדובר היום במחנה שהוא מפורק ודי מרוסק, הייתי אומרת. לא נראה, לפחות לא בשלב הזה, שהוא מצליח להצמיח מועמד ראש בראש נגד נתניהו בשלב הזה. מדברת גם עליך שזה עדיין לא פרץ את התקרה. כן. א', סתם, זה תמיד תופס לי את האוזן, איך את כולם אומרים מרכז שמאל. אני עומד בראש מפלגת מרכז, לא מרכז שמאל. אין לי שום בעיה עם השמאל, אני מתעב את הדרך שבה נתניהו ואנשיו מדברים על השמאל הישראלי. יש לו זכויות, וזה גם לגיטימי שחושבים אחרת ממך, אבל סתם, ההצלחה הזאת... מרכז זה אומר שאתה יכול גם להתחבר לצורך העניין עם הגוש הימני שהיה עד היום מזוהה עם נתניהו? כולל חרדים וכולם? אני יכול להתחבר עם כל אחד, בטח בימים האלה של קורונה, שבהם ברור לגמרי שהממשלה הבאה שתקום, תעסוק בשלושה דברים. תעסוק בקורונה, תעסוק בכלכלה, ותעסוק ביכולת שלנו לחיות ביחד. ולחיות ביחד זה לחיות ביחד, למרות שאנחנו לא מסכימים על הרבה מאוד דברים. המבחן הגדול בפוליטיקה, יודעת מה? המבחן האנושי הגדול הוא לא איך חיים ביחד אנשים שמסכימים על הכל, אנשים שמסכימים על הכל. באופן טבעי, קל להם לחיות ביחד, אלא איך חיים ביחד אנשים שלא מסכימים, איזה שפה הם בוחרים.
איזה סוג של אלימות הם מרשים או לא מרשים לעצמם. זה, אלה שלושת הדברים. בשלושת הדברים האלה, ערבים, חרדים, דתיים, חילונים, יהודים, מה שאת רוצה, כולם צריכים להיות מסוגלים להיות חלק מההתארגנות הפוליטית הבאה. בגלל זה נתניהו לא יכול להיות חלק ממנה. כי הוא, כל חייו הפוליטיים זה רק להפריד ולגרום לסכסוכים. אז כן, אני אוכל לעבוד עם כולם. אתה, כשאתה אומר, אגב, מפלגת מרכז, בעצם אתה נותן את הפרשנות שמרחב התמרון שלך גדול יותר ממפלגת שמאל מובהק או מפלגת ימין מובהק? זאת הכוונה? לא, זה מורכב מזה. התפיסה של המרכז, את בטוחה, את רוצה? אני אשמח נורא לדבר פילוסופיה של המרכז. בקצרה, כן. אז אני אנסה להגיד במשפט משהו שראוי ליותר. הרעיון של המרכז הוא היכולת לחבר ביחד את המושגים הסותרים של חיינו. אנחנו מפלגה לאומית ליברלית. בכל העולם הלאומי, הימין יגיד לך אני לאומי, השמאל יגיד לך אנחנו ליברלי, אני אומר לא, אני לא מוותר על החיבור בין לאומי ליברלי. אנחנו מפלגה יהודית דמוקרטית. הימין היום אומר אני מייצג את הצד היהודי, היהודים נגד הישראלים, השמאל אומר ערכים אוניברסליים דמוקרטיים, אני אומר לא, אני לא מוותר על היכולת לחבר בין היהודי לדמוקרטי, לכלל דבר אחד. זה המהות של המרכז. זה מכבסה, זו ישיבה על הגדר, זה החוסר רצון שלך לנקוט צד, וזה אתה גם שלם מחיר על זה. אומרים את זה על כל איש מרכז בעולם, מג'ו ביידן, דרך עמנואל מקרון ועד אליי. ההתעקשות שלנו היא בדיוק כזה. כן, בסוף החיים מורכבים. יכול להיות שזה... רק אנשים קיצוניים הם מושלמים. אנחנו מוקפים באנשים קיצוניים ומושלמים. אני לא איש מושלם, אני לא חי בעולם מושלם, אני לא חי במדינה מושלמת, אני חי במדינה מופלאה, אבל לא מושלמת. והיכולת לגשר על הדברים האלה, או לייצר חיים בתוך המתח הזה, זה המבחן הגדול של החיים הפוליטיים. בסוף פוליטיקה אמורה לאפשר לנו לחיות ביחד, ולשפר את המקום שבו אנחנו. זה דבר שגיבשת אותו בשנים האחרונות, וגורם לך, נגיד, להתנער מאמירות שאמרת ליל הבחירות ב-2013, על הזועביז, שאתה לא תקים את הממשלה. מעניין. אני מתמודד עם זה כבר כמה שנים, אני שמח על ההזדמנות להסביר את זה. אני דיברתי על חנין זועבי, והחבורה שהקיפה אותה, חנין זועבי הייתה על המרמרה, זה תומכי טרור באמת. האנשים האלה אי אפשר להקים את הממשלה. אני לא דיברתי על כל החברה הישראלית הערבית, ואני גם לא דיברתי על כל הרשימה המשותפת. אני חושב, היום יותר מאי פעם, שאנחנו צריכים למצוא דרך לשלב אותם בחברה הישראלית, ובחברה הישראלית זה גם אומר זה בפוליטיקה. זה היה טעות בניסוח כביכול מה שקרה שם? הזועביז כן. זה, כי הסמך בסוף. מפני שלא התכוונתי להגיד, זה הושלח כאילו אני מדבר על כל ערבי ארץ ישראל, או על כל הפוליטיקה הערבית, וזה לא מה שהתכוונתי. התכוונתי לאנשים שהם תומכי טרור. בסוף חנין זועבי הייתה, היא מחוץ לגדר, כבר בכלל לא בפוליטיקה, אבל היא ודומיה הם מחוץ לגדר של כל הסכם פוליטי אפשרי, פשוט כמי שתומך בטרור, תומך בטרור. היא לא תמכה בטרור, בתיאוריה. היא הייתה על המרמרה עם טרוריסטים שניסו להרוג אנשי שייטת, איתם אי אפשר לשבת. אבל אני לא חושב שיש קשר אמיתי, אידיאולוגי, בינה לבין איימן עודה, או שהם בנויים מאותם חומרים. טוב, מאז האמירה הזאת עברו עוד קצת מים בנהר. גם אתה... דמים. בדיוק, גם אתה בקדנציה הזו נכנסת לממשלת נתניהו, ואני רוצה שנראה רגע קטע ביחד ונמשיך. הצעת החוק הזאת היא אנטי-דמוקרטית בעליל ומסכנת את שלטון החוק בישראל, והיא נועדה לנצל קונייקטורה פוליטית רגעית. בדקתי בדברי הכנסת, והציטוט המדויק הוא, זהו חוק אנטי-דמוקרטי באופן קיצוני ביותר, מתאים רק למפלגות שמאל וימין מן הסוג הדיקטטורי. כן, לא הייתי הראשון לומר זאת על הצעת החוק שלך, יאיר לפיד. מי שאמר את זה ראשון, זה אביך זכרונו לברכה, שר המשפטים דאז, טומי לפיד. זה היה חוק אחר. כל הציטוט שציטטת עכשיו היה על חוק אחר. מה לעשות? פשוט לא יודע מי מכין לך את התחקיר, היות ושום דבר שמחה לא עובד, אז גם זה לא עובד. זה לא על אותו חוק. אני אגיד לך משהו על זה. הוא הפתיע אותך דרך אגב במתקפה הזאת? לא, זה מרץ ברשתות של הליכוד. לא, אבל הוא פתאום עולה ומתייחס אליך באופן אישי ומתחיל של משהו. לא אליי, הוא עולה ומנסה לגייס את אבי המת, מפני שהוא כידוע איש אתי. החלק, מה שחבל שלא אמרתי לו, אז תודה על ההזדמנות, החוק שבו מדובר, שראש ממשלה לא יכול לכהן עם כתבי אישום, נכון שאבא שלי דיבר על חוק אחר, אבל הוא נתניהו תמך בחוק הזה כשזה היה אולמרט. כשראו שאולמרט מתקדם לכתבי אישום, נתניהו הודיע שהוא חושב
שזה אסון למדינת ישראל אם יהיה ראש ממשלה עם כתבי אישום, וברור שצריך לחוקק חוק שימנע את זה. רק שכתבי האישום שלו הגיע, פתאום השתנתה דעתו, והוא מוצא ציטוטים מהעבר. אז אני לא בטוח שנתניהו ממש מעוניין שאנחנו נעשה אני והוא סיור על הארכיון, הוא לא יצא מזה טוב. תגיד, אתה יודע, אני שאלתי לא פעם שרים בליכוד, מה יש להם ממך? למה תמיד במערכות בחירות דווקא אתה על המוקד? למה נתניהו בוחר לשים אותך שוב ושוב כשהוא על הפודיום? והם אמרו, זה נורא פשוט, לפיד בקרב הימין הקשה, מעורר רגש מאוד שלילי ועוזר לנו לעורר את הבייס שלנו. אתה מצליח להבין למה אתה מעורר רגש קשה וגם משתמשים בזה במערכות בחירות? כן. אני, בסוף אני ובזה, זה אולי הדבר היחיד שאני ונתניהו דומים אחד לשני. זה שאנחנו מעוררים רגשות עזים. זה לא בהכרח חיסרון פוליטי להיות מסוגל לעורר רגש, זה יכול להיות גם יתרון פוליטי. אני לא בטוח שההגדרה היא דווקא בקרב הימין. בקרב הנאמני ביבי, הם לא יהיו אנשי ימין בעיניי. אני חושב שחלק מזה הוא שאני מדבר את השפה שלהם, אני באתי מבית כמו שלהם, אני בא מבית של המחנה הלאומי, אבא שלי המינוי של בגין, אני אדם לאומי מאוד, אני פטריוט ישראלי, והם לא יכולים להתווכח עם זה, אז יש להם הרגשה שהייתי אמור להיות שלהם, ועדיין אני אומר להם כן, והוא צריך ללכת הביתה וצריך להחליף את השלטון. זה מה שמעצבן? וזה מה שמעצבן אותם, החלק הזה. טוב, דיברנו מקודם על חברויות. אנחנו מתרכזים על מי שדומה לנו יותר מעל מי ששונה לנו, מאיתנו. הגיוני. טוב, דיברנו מקודם על חברויות, ויש פה איזה סיפור שהוא אולי, בעיניי, סיפור הכי מרתק של התקופה, כי הוא גם פוליטי, הוא גם סיפור על אנשים, הוא גם סיפור על חברות, ואתה כנראה מבין שאני מדברת על החבר שלך עד לא מזמן, עופר שלח. אתה יודע להסביר מה גרם למהפך המטורף הזה? האיש האמין בכל מאודו שאתה צריך להיות ראש ממשלה ודחף לזה בכל הכוח, פתאום אומר שאתה לא? כן, אבל אני לא אגיד. הבנת כבר להסביר. מה קרה? כן, אני יודע, לא ידעתי מהרגע הראשון מה קרה, אבל אני עשיתי החלטה עם עצמי, אני מצטער, אני מבין שאת, אני יודע שאת חושבת שזה סיפור מדהים, ואני לא, אני מאוד באתי אלא לשתף פעולה, אבל אני לא אשתף פעולה, כי אני לא אגיד שום דבר רע על אופר. עשיתי החלטה עם עצמי שאני לא אגיד שום דבר רע על אופר, וכל פעם שאני אכנס לתוך הפרשנות של מה שהוא עשה בסוף, זה יצא שאני תוקף אותו ואני לא מוכן. אני מכיר ואוהב את הילדים שלו, והחלטתי לשים שם קו. אבל החברות ביניכם זה דבר שהוא יישאר? כלומר, דבר כזה, אתה יודע, מחבל בחברות הזאת, או שזה ככה מכה קטנה בקנה וזה עוברים הלאה? אני לא חושב שנשאר חברים כמו שהיינו, וזה מצער, אבל ככה זה. זהו, אין לי הרבה מה להגיד על זה. לא תחזרו להיות חברים כמו שהייתם. טוב, בוא נדבר רגע על הפרק שלך ככה קצת יותר אחורה. נולדת בכלל בשכונת יד אליהו. יד אליהו. היום אתה מדורג מהאנשים העשירים ביותר במערכת הפוליטית, מקום שמיני לדעתי. אני לא יודע איך הם הגיעו למספר הזה. היה איזה יום מישהו פרסם איזה מספר משוגע, כאילו יש לי איזה 20 מיליון שקל. עכשיו, זה לא היה מה אכפת לי, לא, אף פעם לא, אני לא רץ במפלגה סוציאליסטית. הבעיה היחידה שהילדים באו ואמרו לי, אוקיי, אבא, איפה הכסף הזה? ולמה אתה אומר לנו, אין פלייסטיישן 5 עדיין השנה? אין לי מושג מאיפה הגיע המספר הזה. אני שוב, אני לא מתלונן על שום דבר. אני גדלתי בבית מאוד מאוד של המעמד הבינוני הנמוך דווקא. היינו, יד אליהו הייתה שכונת פועלים, כמה בלוקים ממני גדל אלעזר שטרן, הוא מבוגר ממני. בלוק אחד ממני גדל שמעון ריקלי, ממש מעבר לכביש, שהוא בגילי. שלושה חדרים לא גדולים, אבא שלך היה אז עיתונאי, עיתונאי מעריב. אבא עיתונאי, משכורת אחת, אם הספרים עוד לא, אחרי זה היו ספרים כמו גאוני, כמו כחרס הנשבר שהצליחו, גם כן כמה כסף כבר עושים מספרים, אבל המשכורת אחת, חמישה אנשים. שכונה, מאוד נהניתי לגדול שם, שכונה מתוקה של המעמד הבינוני נמוך, היה לנו מכונית קונטסה, למי שזוכר, זה מין קופסה קטנטנה כזאת. זהו, זה, אבל ילדות יפה, ילדות כזאת, ילדות סמך. כלומר, למי שחושב שנולדת עם כפית זהב בפה והריפו עליך את כל הכסף שבעולם, שום זה לא קרה. הרבה שנים אחר כך אבא שלי עבד במזרח אירופה, אחרי שנפל מסך הברזל, אצל רוברט מקסוול, ושם הוא התחיל להרוויח כסף, אני כבר אז מזמן לא גרתי בבית, היה לי משפחה משלי. אז לא, מאוד לא גדלתי עם כפית של כסף בפה, באופן כללי, אני אף פעם לא הבנתי את הדימוי הזה עם הכפית של הכסף, נראה לי לא כל כך נוח. פית זהב. עוד יותר נראה לי טיפשי. נראה לי טיפשי להשקיע את הזהב שלך בכפיות, אבל דימויים הם דימויים. אבל היה משהו אחר,
שזה היה בית עשיר ברוח. אני זוכר שכשלהורים לא היה כסף לכלום, אבא השקיע את כל מה שהיה לו ועוד קצת כדי לקנות את האנציקלופדיה בריטניקה, כדי שהוא יוכל כל דבר לכנס את כולנו ולהורות לנו שהוא קרא ערך, ואמא לומדת את תולדות היישוב העברי הישן כדי לכתוב את גאוני על הקמת ראש פינה, וכולנו נוסעים ללמוד היסטוריה ארץ ישראלית. זאת אומרת, מה שלא היה בכסף היה ברוח, אני מעדיף את זה. אני גם לילדים שלי אומר, אתם רוצים להשקיע במשהו, תשקיעו בזיכרונות. זה מביא אותי רגע לשאלה הבאה, אם זה היה בית שיש בו סיר מתבשל על הגז, או טקאווי וסוגרים פינה, והאם הילד יעשה מה שבא לו, או חינוך נוקשה לשיעורים ומורים פרטיים וכדומה? לא היה מורים פרטיים, היה... מאוד... אבל סיר על הגז, אתה אומר. כן, אמא חיכתה לכל אחד מאיתנו עם ארוחת צהריים חמה. היה דבר יפה, פמיניסטי, שאבא שכנע את כולנו שהדבר הכי חשוב שקורה בבית זה כשאמא שלי כותבת ספרים. נגיד, היו שעות שהיה אומר, ילדים, בגרביים כולם הולכים, אמא כותבת. ולמדנו לכבד את זה בתור, היה לו משפט שהיה אומר, אני ואחרי זה היה אומר גם עליי, הוא אומר, אנחנו נהיה... כוכבית ליד השם של אמא, כי היא כותבת ספרים. אז הדבר הזה, אני שנים אחר כך הפכתי לפמיניסט עדוק, אני הבאתי נגיד במשרד האוצר כמעט רק נשים לתפקידים בכירים, מתוך התפיסה הזאת, שמה שאישה עושה יכול להיות חשוב לא פחות ממה שעושה הגבר. ומה שהיה עוד יותר חזק, שאת זה אמר אבא שלי, שהיה פטריארך גדול סמכותי, שיודע לצעוק, שהילדים פחדנו ממנו פחד מוות, זה גם דור שבו חילקו כפות בלי... לא, לא, ללא היסוס. באיזה שאלה? כולנו. והאיש הגדול, זה אומר, אבל תדעו, הדבר הכי חשוב זה העבודה של אמא. זה היה מבחינה זו, בלי ששמנו לב, קיבלנו חינוך פמיניסטי מצוין, שאני מקווה שהעברתי גם לילדיי. אגב, אם ככה אפשר להתעכב על המשפחה, זה היה גם אירוע שמטלטל את המשפחה הזו. אחותך בעצם נהרגה בתאונת דרכים. אני מניחה שזה רום טלטל, זה ה-understatement of the year, כן. משנה פרק... אותך, משנה כן. בך, משנה את המשפחה כולה. לגמרי. בשעה, אני בא הביתה, אומרים לי מיכל נהרגה, ואני... אתה בן 20? 21. בן 21, אני לפני שחרור מהצבא, ואני משתנה מהיום להיום. לא יודע אפילו עד הסוף להסביר לעצמי. זאת אומרת, פתאום אני מרגיש שיש איזה בור ענק במרכז חיינו, ומתוך הנאורים שלי אני חושב שתפקידי למלא אותו. עכשיו, זה כמובן בלתי אפשרי, זה לא עוזר, זה לא... לוקח זמן עד שאני מבין שאנחנו גם לא נחזור אחורה. יש תמיד... התיקון הראשון זה שאתה מנסה לבנות מחדש את המשפחה שלך כמו שהיא הייתה, עד שאתה מבין שהיא לא. היא תהיה משפחה טובה, היא תהיה משפחה אוהבת, היא תהיה במובנים מסוימים אפילו משפחה יותר חזקה, אבל היא תהיה אחרת. וזה לוקח שנים עד שאתה מסדר את הקוביות, ובמובנים מסוימים אתה לא מסדר אותם אף פעם. השנה, בהזכרה, פעם ראשונה לקחתי את יעלי, כי עכשיו שתיהם בנות 24. בת שלי בת 24 והיא בת 24. זאת לא מדברת כי היא לא חיה, זאת לא מדברת כי היא לא מדברת, ושבתי שם ועוד פעם נזכרתי שזה לא עובר. זה עצב שהוא ככה מתקהה עם הזמן, או שזה קלישאה מטופשת? הוא משתנה. הוא עובר טרנספורמט, בהתחלה אתה מתגעגע, אחרי זה דברים מתחילים נגיד כל, לא יודע למה, אבל זה היה אצלי, ואז שאלתי אנשים וגם הם אמרו לי שהדבר הראשון ששוכחים, זה דווקא את הקול, איך היא נשמעת. ואחרי זה אתה מתגעגע פחות למה שהיא הייתה ויותר למה שהיא לא תהיה. אני כתבתי טקסט בזמנו שנקרא החמצה, שמקרים בכל, כמעט בכל בית קברות בארץ ביום הזיכרון, שבו אני אומר, המאה שנים של בדידות נשאר פתוח באותו עמוד, הגיטרה נשארת בקופסה והכרטיסים להופעה של פוליקר נשארים על השולחן. כל מה שלא יקרה, זה שמיכל לא הייתה פה בשביל לראות אותי, לא יודע, שר. זה אידיוטי, מה אפשר שוב? הייתה אומרת לי כל הכבוד, אבל עדיין, או זה שלא הכרתי את הילדים שלא יהיו לה. כל הדברים האלה. הזכרת את יעלי, את הבת שלך. הרבה שנים לא דיברת ולא חשפת, לא רצית ככה לדבר עליה, אבל
אתה יודע, אתה זוכר את הרגע הזה שאתה מבין שמסלול חייה יהיה שונה מכל אחד אחר? קל. שוקי גיסי, הבעל של מיכל, שהוא פסיכולוג ילדים שמתמחה בין השאר בטיפול באוטיזם. בא אלינו לבקר, מרים את יעלי, משחק איתה, ונהיה לבן, לוקחתי אותנו הצידה, ואומר משהו לא בסדר. ואני יודע ששום דבר לא יהיה אותו דבר. לעולם, ואכן שום דבר לא אותו דבר. עכשיו, אני לא מרגיש דרגי כשאני אומר לך את זה. זאת אומרת, הייתי מעביד, מעדיף את זה אחרת, אבל יעלי בסוף, כשיעלי הבחנה, בתוך הבלבול הגדול, הלכתי לדבר עם מוטי קירשנבאום. אמותי יש לו, תותי, ביתו המופלאה, איכשהו על הספקטרום, ומוטי אמר לי דבר נורא מדויק, על ההירחמו, חסר בימים. הוא אמר לי, נכון שכואב וקשה, אבל תדע, מעשרת הרגעים המופלאים ביותר שלי כאבא, מוטי יש לו 4 ילדים. 9 היא מחזיקה, וזה נכון. אני, הבנים שלי נחמדים, אבל אני אומר להם תמיד, בואו, תחפפו, בואו, יש את יעלי, אותה אני אוהב. זה גם אבא בת, זה תמיד איזה... רגעי המאושרים, לא רגעי העצובים ביותר, רגעי המאושרים ביותר כאב, מוחזקים על ידי יעלי, כי שם הניצחונות הן ניצחונות. זה לוקח זמן אגב עד שאתה מגיע לרגע הזה? המון. זה לוקח זמן, זה לוקח כאב, זה מפרק משפחות, יש אחוזי גירושין נגיד, מטורפים במשפחות של הורים לילדים עם צרכים מיוחדים. זה חלק מההחלטה שלנו לדבר על זה, זה באיזשהו שלב אמרת עצמי, יש לי כזאת כמות של ידע על כאבים וצרות, זה לא פייר לא להגיד, אם אני יכול לחסוך למישהו משהו, אם מישהו שומע אותי עכשיו ויש לו ילדה אוטיסטית בת 7, שידע שכשהיא תהיה בת 24, יהיה לו המון רגעים מאושרים בחייו, בזכותה, לא רק רגעים עצובים, אפילו אם נדמה לו כרגע שכל הבית נפל לו על הראש. הזכרת את הבית, אז נדמה לי שאי אפשר בלי גם הבית שלך, ואולי גם האישה שלצדך. בוא נראה את הקטע האחרון ונמשיך. אני רוצה להזמין לבמה את האיש שכבר 25 שנה מאפשר לי לעוף. כי גם להיות אימא וגם לפרוח, אישה צריכה שיהיה לצידה שותף תומך, שמעודד ברגעים הקשים, ושלוקח חלק בלתי נפרד. באחריות על המפעל הקטן הזה, שנקרא משפחה. ויאיר תמיד שם עבורי. לפני 3 שנים, כשישבנו בסלון, ויאיר אמר לי שהוא לא מסוגל יותר לראות מהצד את המדינה שלנו, על מסלול בטוח למקום לא טוב, ושהוא נכנס לפוליטיקה, וכשהוא אמר את זה, ידעתי. ידעתי שהוא לעולם לא יוותר על מה שהוא מאמין בו. ידעתי שהוא יעמוד בפני כל המכשולים בדרך. ידעתי שהוא יקום כל בוקר ויעשה כל מה שהוא יכול, הכל, כדי שהמדינה הזאת תהפוך להיות המקום שכולנו חולמים להיות בו. יש הרבה רגעים כאלה של כנות ו... כן, קודם כל אפשר לחשוב שאחרי 32 שנה ביחד אני אדע לא לעלות לבמה לפני שהיא גומרת לדבר. לא, כי במשפט שאחרי, המשפט הראשון שאתה אומר אחריה, זה סוף סוף מילה טובה. זה נכון. היה לנו את זה פעם, ב-2013 היה, בדיוק נבחרנו, היה כל המהומה הגדולה, הג'רוזלם פוסט עושה כל שנה את רשימת היהודים הכי משפיעים בעולם. ואני הייתי מקום ראשון. ובאתי הביתה מאוד מרוצה מעצמי, ואמרתי, לי, נבחרתי ליהודי הכי משפיע בעולם. היא אמרה לי, יאיר, אתה אפילו לא היהודי הכי משפיע פה בבית. עם זה נדמה לי שנסיים אפילו בחיוך, חבר הכנסת יאיר לפיד, יושב ראש יש עתיד, תודה רבה לך. תודה רבה מאוד. עד כאן עניין אישי להפעם, אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא עם אורח חדש או אורחת בתוכנית הזו, כמו בשאר התוכניות, אפשר לצפות גם בערוץ היוטיוב של ערוץ כנסת, המשך צפייה מענה שתהיה לכם.